טוב שהצלחתם לצאת משם בסוף. היו כלואים שם. אבל אני חושב שזה היה מעניין, ואת הטיול הזה אתם תזכרו הרבה שנים. הרבה חושים השתתפו בחוויה. מה שאני אומר זה, ביהדות יש רעיון חשוב מאוד, בטח בחסידות, בטח בקבלה, נכון? וזה להוציא את הניצוצות מתוך, לא רוצה להגיד ממה. אז אנחנו ראינו איך משהו קדוש כזה כמו תפילין, מאיפה הרגליים צומחות. זה רעיון גדול מאוד ביהדות דרך אגב, העניין עצום, אבל לא נכנס פה לעניין יהדות. אנחנו שונים לגמרי עם הנצרות והעניינים האלה, לגמרי. דת מופלאה במובן הזה שאין הפרדות למגירות מוחלטות. טוב, נעשה את זה ממש בקצר, אני מניח שאתם כבר עייפים, אנחנו גם די באיחור. אז קודם כל אנחנו ניצלנו את העובדה שהקימו את האתר היפהפי הזה לפני כמה שנים בלב הבקעה הגדולה הזאת שסביבכם. סביבכם מונחים בערך 30,000 דונם של חקלאות, אפשר להגיד, אם לא מדברים על צפון הנגב, מרוחמה ודרומה, אז זה בוודאי אחת מיחידות הקרקע הרציפות הגדולות ביותר, ולכן יש פה מראה נאה מאוד של מרחבים פתוחים גדולים שבעצם בתוכם מסתתרת מעין ביקעונת, היא כמעט ישרה, ושמה בקעת שפיר, אולי שפיר, שם המועצה האזורית ושם היישוב שמאחורינו, וכל זה נושא בעצם שם של יישוב מקראי שככל הנראה יתגלגל לשמות ערביים של יישובים כאן ממש ליד עין צורים. אלה הסוואפירים שהזכרנו אותם לפני שני טיולים. גם מסתדר עם בקעת שפירה. שלושה סוואפירים פה, שסוואפיר זה שפיר, ושפיר מביא אותנו לבקעת שפיר. עכשיו, בתוך הבקעה הזאת, הגבעה הזאת היא קצת מוזרה, והיא מוזרה מבחינה זאת שהיא אכן לא לגמרי טבעית. זאת אומרת, יש כאן כפל קרקע, היא אמורה הייתה להיות טיפה יותר גבוהה מהבקעה, אבל כששאלו שם את רב אהרון אויש מהתפילין, איפה אתם זורקים את הזבל? חמק קצת וזה. לכל מועצה יש מקומות שהחקלאים ואחרים קבעו שזה יהיה אתר הזבל שלהם, וכאן אנחנו נמצאים על אתר שכזה. הגבעה הזאת הייתה גבעה נוראית, וכאן במושב גר יהודי יקר שאפשר לראות את תמונתו פה בכניסה, אנחנו נעבור תכף ליד שם, יש שם מושקו דפת שמזכירה, הוא שמו מושקו רום. מושקו גר כאן במושב שפיר, והוא עבד בעניינים של אקולוגיה סביבתית וניקוז ברשות הניקוז של נחל סורק ונחל אחיש, זאת אומרת היה תחת פיקוחו שטח עצום, והוא רוח חיה יחד עם יובל נבו וישראל זיסק ועוד כמה שאולי יונה יודע לציין את שמותיהם ממרכז שפירה והאזור, שטיפחו כל מיני אתרים בעלי עניין כדי להפוך גם את אזור המועצה הזאת לאזור שיש נקודות עניין לבקר בהם ולהתייחס אליהם. אחת הנקודות היא הגבעה הזאת. מושקו הפך עולמות במשך שנים לגייס כספים ולשכנע את ראש המועצה שלו להפוך את גל האשפה שהיה פה, לשפוך עליו אפר וליצור את הגבעה הזאת, מתוך טענה שהיא נראית לנו היום צודקת לגמרי, שהמקום יהפוך לנקודת מצפור יוצאת דופן שסביבה מרחבים גדולים מאוד, שבהם אנחנו רואים אזור יפה של מישור החוף, בואכה מזרח השפלה, רואים את ההר, רואים את הרי יהודה, סוגרים במזרח, וממערב אנחנו רואים את הרכס המערבי ביותר של הקורקר. הנה יש לנו פה רכס שכשנמצאים ליד נגבה הוא לא עושה רושם יותר מדי, וגם ברוב הדרך הוא נעלם לנו ולא שמנו לב, אבל בכל זאת זה חלק מרכס הקורקר המשמעותי שבא מחוליקת ובעצם מנרעם, מפעתי בית חנון, דרך ארז לחוליקת ומחוליקת מצפין, מגיע לגבעת ארנון, פה גבעה 105, איבדיס ממולנו, אחר מכן אזור ג'וליס, זה קצת נעלם באזור אזריקם, אבל בכל אופן הגבעות שם הם חלק מזה, הגבעות שביקרנו בהם בתוך היער, ליד שדה חצור, הם חלק מהגבעות האלה, ואז זה ממשיך לכיוון קטרה בגדרה, מרר ליד גבעת ברנר, נכסים בולטים לעין, וממשיך בפעתי רחובות עד רמלה ושוקע שם. אז אנחנו רואים פה את הרכס הקורקר החשוב הזה, הרביעי
שהוא המערבי ביותר, המזרחי ביותר, בתוך רצועות האורך מכיוון הים. איפה המרזבה כאילו? המרזבה היא ביניהם, בינה לבין הבא אחריו, ושם יושבים הרבה ממושבי לחיש וצפון לחיש, ואנחנו בעצם מסתכלים פה זה לכיוון נגבה, היא נמצאת פשוט בשקע וקשה לראות אותה, תראו כמה שהיא מתחבאת, וזה היה חלק מהבעיות של מלחמת השחרור. אשקלון היא אי שם בכיוון הזה, מה שנקרא ביום טוב רואים, גם אפשר לראות מפה את אשדוד, היא ממש כאן. קריית מלאכי בולטת ביותר, כטווח קרוב מאוד, והמגדלים הגבוהים שלה היום כבר הם גדולים. לאחר מכן אמרנו, אנחנו רואים את אזור מושב שפיר, זרחיה, זבדיאל, קוממיות, אלומה, כן, וקריית גת, מצד שמאל, קרמי גת וקריית גת, כך שיש לנו פה מבט יפה גם למרחקים. ולכן מושקו צדק במה שהוא עשה. מושקו גם אחראי לעוד אתרים שיש כאן, גשר הקשתות, קשור גם יחד עם נויבו וזיסק ועוד אחרים, במצבה לידה נשתל, בתוך מרכז שפירה, ועוד כמה דברים, אני יודע, המסלול של גשר פריזר ולא נחל גוברין, הנפתול בנהר, ועוד דברים שאנחנו ממליצים לראות, ואולי בעזרת השם עם אביטל, עם אבישי ויהיה לנו עוד כוח, עוד נחזור דרך נחל גוברין כחלק מהגן נחל החיש בעונה הבאה, בשנה הבאה בעזרת השם. אז אולי נגיע לג'לדיה ולנפתול הנהר המאוד מיוחד פה בנחל גוברין שאין כמוהו בארץ, מאוד מאוד מיוחד, שהנחל פתאום עושה איזה סיבוב פיתול עצום וסוגר על עצמו בחזרה בטווחים של מטרים. זאת אומרת, נשאר לו מין חצי אי כזה שרוחבו 30 מטר או משהו כזה, משהו מוזר ביותר שהנחל עושה ומאוד מעניין. נפתול בולט ביותר, ויש שם, ומושקו פיתח את שם שם תצפיות. איפה זה? כאן מאחורי שפיר, נחל גוברין. אפשר להגיע בקלות עם רכב, אולי מאביגדור, אפשר דרך מצפה, המצפה בקצה אביגדור בדרום, יש מצפה חגי נדמה לי. טוב, ועכשיו זה לגבי העניין שלנו כאן. מושקו עצמו היה אדם חביב ביותר, הוא חנך את המקום עם ראש המועצה, יש איזה סרטון, שבועיים לאחר מכן הוא הלך לעולמו. היה ידוע כבר שדינו נגזר, הוא היה חולה בסרטן הלבלב, שזה סרטן שאין ממנו תקומה, וזה היה הפרויקט האחרון שלו. חנך גזר פה את הסרט, ואחרי שבועיים הוא כבר לא חזר מבית החולים והלך לעולמו. כשבדקתי קצת חומר, אז פתאום מושקו גרם לי לפגוש חבר ילדות שלי שלמד איתי יחד, והיה בצבא מ"מ בגולני. מסתבר שמושקו היה מ"מ מקביל אליו בגולני, ושניהם שכבו במערב, אחד משל המסייד ואחד של המרגמות. גיל אונגר במרגמות, מושקו היה אני חושב במסייד, והם שכבו במערב ליד כפר יובל, בדיוק שהמחבלים הגיעו ונכנסו לבית המשפחה, משפחת מורדכי, בתוך הקצה של מושב יובל. זאת אומרת, המחבלים הצליחו לעבור את המערב ולהיכנס, ואז קרה הקטע, אם אתם זוכרים, שצהל הוקפץ, אבל אנשי גולני כבר היו במקום, שבכלל לא תוכנן. האבא של הילדים, המורדכי הקטן, איך קראו לו? צ'יקידנה, משהו כזה. צ'יקידנה, כן. איך? רודי. איך? רודי, רודי. פצ'נגה, פצ'נגה. פצ'נגה, פצ'נגה. נכון, פצ'נגה היה יוצא סיירת, כבר במילואים, והוא חזר מיד ואמרו לו שאשתו והתינוק שלהם בידיים של בני ערובה של המחבלים, הוא ביקש נשק. ואמר לאנשי גולני, אני אוביל, כי אני מכיר את הבית, אני אעשה את הכל. ואז הם פרצו עם מושקו וכדומה פנימה, וקרה מה שקרה, ואיבדנו אותו, את פצ'נגה, וגם מי עוד? אני חושב שגם... הוא גדל פה בברטוביה, הילד הזה. מה אתם אומרים? בתוך מכונת הכניסה. בימים אח שלו עבר כאן לברטוביה, והילד גדל פה. תראו מה זה, עולם קטן. זהו, אז זה אותו מושקו. זאת אומרת, היה באמת בדרכו החביבה והשקטה רב פעלים. טוב, ועכשיו, מה אתה רוצה, יונה? מה אתה מקטר כל הזמן? אתה מחפש איך ליצור פה פרובוקציה. לא צריך, זה ישנו. לא, קיומך עושה את זה, למרות שאתה משחק אותה. ההבדל בינינו שאני לא משחק. טוב, אני לא יודע אם זו הזדמנות טובה, אבל כנראה אף פעם לא תהיה הזדמנות טובה, אז אני חייב לכם את הרקע לקרטי, הרקע הרחב, אני אתן אותו ממש רק על שלוש מפות, כי ממש לכולם כבר אין כמעט קשב, אבל אני חושב שחשוב, כשאנחנו רואים את המרחבים העצומים האלה, אנחנו מתחילים להבין את העניין הזה
שכמה חשוב היה מבחינה צבאית לשלוט במרחבים האלה, כדי שמהקטע הצפוני, מאזור רחובות, גדרה, יהיה לנו מרחב טריטוריאלי רציף בואכה לנגב. וכאן אפשר לנו עם כוחות גדולים, אפשר לנו עם כוחות שריון, וזה היה החשש הגדול מזה שמי יקדים להשתלט על הקטע הזה, שברובו היה קטע ערבי, לא מצרי אבל ערבי, ולכן היה סיכוי לא קטן שהמצרים יקדימו והשתלטו. כאשר לא היה ברור, כשהמצרים הגיעו לקראת סוף חודש מאי לגשר הדלום, אז לא היה ברור האם המאמץ העיקרי שלהם זה להיכנס לתל אביב, או לחילופין הם גם יפנו ויגיעו לכיוון לטרון כדי לחבור לכוחות שלהם והכוחות של הירדנים והעיראקים באזור רמאללה ובאזור ירושלים. מה גם שהמצרים נכנסו בזרוע נוספת לאורך הרי יהודה והגיעו עד רמת רחל, שזה ממש פאתי ירושלים מדרום. ולכן היה הגיוני שהמצרים גם ייכנסו מכאן. ואכן המצרים עשו סימנים משמעותיים לעניין. הרי אמרנו שאנחנו קידמנו אותם בגשר פריזר, במחסום ורבור. דיברנו על זה בטיול, שני טיולים קודמים. והמצרים אכן, מבחינת חלוקת הקשב שלהם, באיזשהו שלב התחלו להתעסק עם המרחב כאן. וזה קרה לקראת ההפוגה הראשונה, כאשר כבר בימים הראשונים הם ביצעו פה מחטפים שונים כדי להתחיל לבסס לעצמם אחיזה במרחב הזה, כמו גלישה לכיוון נגבה, התעסקות עם נגבה בצורה הרבה יותר אגרסיבית, יציאה מאזור ביולי, בסוף ההפוגה הראשונה וסוף תקופת עשרת הימים. הם יוצאים מכיוון אשדוד דרך בית דרס ומנסים להתחבר שוב לציר פה לכיוון כביש 3 ועם ראש גשר לג'וליס ואיבדיס, ואז אנחנו הולכים לעשות את הכיבוש מחדש של איבדיס. הם גולשים פתאום לגבעה 113, תופסים את כל מוצבי הצומת, סוגרים לנו את המעבר דרומה באזור חוליקת שהיה כבר בידיים שלנו, וסוגרים לנו את זה עוד פעם ביולי, ואנחנו נחזור לשם רק באוקטובר, סוף אוקטובר נפתח את זה מחדש. זאת אומרת, הם הלכו, כל השטח פה רוכש פעילות שהוא שטח מפתח לכיוון מרכז הארץ, בין ישירות לתל אביב לאורך מישור החוף, שזה ממש כאן קרוב הכבישים, והכביש לבאר שבע עובר בקצה ג'וליס, חטא, כן, האזור ההוא, ובין דרך לטרון. זאת אומרת, יש פה מלקחיים חשובות שצריך היה למנוע אותם, לכן כל העניין הרצף פה היה חשוב. אז רק כדי לראות את זה, באופן מדהים אפשר לראות במפות, קצת קשה אולי לראות מרחוק, המפה הראשונה שאני מחזיק היא הרצף הטריטוריאלי היהודי בסוף חודש מרץ 48. הלבן משקף שטח ערבי. אז עכשיו אנחנו רואים פה את תל אביב, זה צפון, פה תל אביב, פה מישור החוף הדרומי וזאת באר שבע. אתם רואים שהנגב המערבי הוא בידיים יהודיות, אתם רואים שאזור תל אביב והשרון בידיים יהודיות, אתם רואים שאזור ירושלים קצת בידיים יהודיות, אבל קטע לבן עצום בין אזור דרום תל אביב, מאזור רחובות מפה ועד באר טוביה, אפילו קצת מצפון לבאר טוביה, מתחיל אזור לבן גדול. זה מרץ 48, לפני שיוצאים לתוכנית, מתחילים את תוכנית ד' את מבצע נחשון וכדומה. בואו נראה מפה נוספת, ערב קום המדינה ממש, זה חודש מאי 48. טוב, יש כבר פחות לבן, אבל לא מאוד משמעותי. מה שקרה זה שהאזור שלנו פה יש לנו את רצף קטן באזור זו פלוג'ה, זאת אומרת זו פלוג'ה, זו קרטיה לידה בלבן עדיין, וכל האזור שלנו כאן בין אשדוד לבין, מה כתוב פה? זו פלוג'ה אמרנו, זאת ניצנים, אז פה זה באר טוביה. אז אתם רואים שאזור באר טוביה מקבל מסדרון יותר רציף, זאת אומרת הכפרים פה חטא וזה, לקראת חטא, עדיין לא נכבשה במאיה, אבל לקראתה משהו כזה, יש איזשהו מסדרון קטן לכיוון נגבה, יש איזה רצף, שיפור קטן. עכשיו נראה מה קורה הלאה, זה המפה האחרונה שיש לי פה, לקראת מבצע יואב, זאת אומרת לקראת כבר סוף הקיץ, לקראת אוקטובר, קפצנו ממאי לאוקטובר. הפעם מפה בהגדלה, כן? אז מה יש לנו פה? זה האזור שלנו, זה כביש הרוחב
זה כביש הרוחב, ואתם רואים שעכשיו הכל לבן פה. פלוס הירידה לכיוון חוליקת, כל האזור הזה, ערב מבצע יואב, אלה החיצים של מבצע יואב, כל האזור הזה חיץ לנגב. זאת אומרת, המצרים מעצימים את עצמם דווקא במקטע, שמאזור קרטיה, בית אפה, ג'וליס, הם מעצימים את עצמם. ה-X שהראית לנו. ולכן, ה-X שהגיע זה היה תוכנית החלוקה. זה לא... זה תוכנית חלוקה, זה תוכנית תיאורטית, לא בוצע אף פעם. לא מסתדר עם המפה עם שני הגושים האלה? לא, זה דומה קצת, אבל זה לא לגמרי. היה בזה השפעה בסדר. התוכנית שם זה הצעה שהוא מציע, שאנחנו נחיה לפיה, אבל היא לא בוצע אף פעם. זהו, אז זה מה שרציתי להגיד. אז ראיתם בעצם את הסיבה, הכתמים הלבנים האלה, חוסר הרצף הזה, הוא שמביא לכוחות עצומים בסופו של דבר, אחרי ההתפנות מגזרה של ירושלים, ומהקרבות בצפון, אז מרכזים כוח עצום פה בקנה המידה של אז. חטיבת יפתח יורדת מהצפון, אלכסנדרוני יורדת פה לקראת דצמבר. חטיבה 8 המשוריינת יורדת, כולם מתגברים את גבעתי. חטיבת הנגב זזה יותר צפונה ומתערבת יותר ויותר בקרבות לכיוון חוליקת. זאת אומרת, יש ריכוז מעמד צהלי עצום בקנה מידה של אני יודע כמה להגיד, 10,000 חייל ואולי יותר שמזרימים לפה, וזה בעצם משהו עצום. כן, יונה? כן, מה הבעיה? אתה פשוט לא מפסיק להמם שם. אז זהו, יש שאלות? לא, אז יאללה, אנחנו ננוע כי הזמן קצר. מה אתה מוזרד כל כך? אני לא מבין. אין צורים, אין לנו את הזמן לדבר עליו, אבל ברור לכם מתוך שמו שבמקום הזה עלו יוצאי גוש עציון, הקיבוץ עין צורים המקורי שנפל ב-48, מאי 48, ממש ערב הכרזת המדינה, באותו יום שבן גוריון הכריז יום שישי, באותו בוקר כבר הם כבר עברו ברובם, או היו כבר לא בין החיים, או עברו לשבי במפרק בירדן. והם הקימו קיבוץ לתפארת, רק שיונה לא יתערב, לא, החלו לתפארת, יונה לא שם. כל פעם הוא בקש שאני לא אתערב. מסכסך. אתם אולי לא יודעים, אבל יונה היה חבר קיבוץ הנצורים. זה הרמז. אבל הוא כבר לא, ולכן אני צריך להשתיק אותו. היה עדיף בי הארץ פתיחיים הזה, פתחת את הסוגריים. בקיצור, ואנחנו יצאנו מתוך הקיבוץ, ליד עין צורים קיימת מסעות יצחק, בעזרת השם נהיה בה ב-13 באפריל, בסיור המסכם האחרון של נחל אחיש. אפרופו, אפילו לא אפרופו, אלא בחשוב, הנה נחל אחיש. הנה הגשר על נחל אחיש, אנחנו שוב על נחל אחיש, אנחנו הולכים באגן שלו, לא מתרחקים, כל הזמן נמצאים בקרבתו. הסיפור שכאן, כאן במקום הזה הייתה קיימת מראשית שנות המדינה חווה חקלאית ושמה דגנים, והייתה חווה גדולה מאוד, ובאותה תקופה היה מקובל, בן גוריון נתן אישורים בקלות כמו לחוות פיליפ ועוד חוות ליד רוחמה, חווה פנחס ועוד אחרות, משפחות ואיגוד של משפחות, הן כלבות קרקע והן כלבות חוות, אלא שהחווה הזאת לא החזיקה מעמד יותר מדי שנים, היא הייתה משבצת קרקע גדולה מאוד על הקרקעות של סוואפיר, סוואפיר ליד הדקל, זה סוואפיר השמליה אני חושב, זאת אומרת המזרחית. השמליה זה צפוני. הצפונית. הצפונית נמצאת ליד כפר ברבו. זה לא שמליה, זה צפוני. לא שמליה. שרקיה. שרקיה, שרקיה, אני עייף פה. קבעתי שרקיה. כן, אבל היא באה, זה האדמות שלה. בכל אופן, על אדמותיה הקמה אותה חוות גנים, החברים לא הסתדרו ביניהם, לא משהו לא הלך שם, והחווה הזאת שנמצאה בעיקרה, רוב השטחים היו כאן לכיוון נחל שקרוי נחל דגנים על שם החווה, שהוא מגיע מאזור בית אפה, מאזור יד נתן בנגבה לחד ומצטרף ללחיש, מדרום לשכונה החדשה. ובכן, על המשבצת הזאת קמה תוך כמה שנים מרכז שפירה, אחרי המון מאמצים על המנהל וזה, קמה השכונה בהתחלה קריה חינוכית, ועם הזמן זה הפך להיות סוג של יישוב קהילתי קטן, כאשר הדבר בולט במיוחד בחלק הכי חדש שלו, שהוא משנות ה-80 אני חושב, שהוא שכונת אתרוג. אחוזת אתרוג. אחוזת אתרוג. שמה? 90. והנה פה במרכז שפירה, שמי שעומד בראש
מוסדות החינוך כאן הוא כמובן הרב חיים דרוקמן המפורסם עם ילדיו המאומצים והלא מאומצים ואשתו הרופא והנה בין התושבים ישנו פה אדם ושמו שטל, אני לא זוכר את שמו הפרטי, הוא חי כאן והוא נצר למשפחת שטל. הוא כבר עבר? טוב, דן. מי שהתעסק פה בנושאים החקלאיים והקים חוות דגנים חדשה שאנחנו היינו בה בחלק הצפוני של חוליקה, אתם זוכרים? ליד הציון של הלחי. כן, של הלחי. הוא ישראל זיסק ממסורת יצחק, שגם יישוב שירד הורד מגוש עציון, וליד עין צורים הם קמו כאן לידם. רבדים נמצאת כמה קילומטרים, רבדים של השומר הצעיר, כמה קילומטרים ממזרח לנו, גם הם ירדו מגוש עציון. ובכן, שטל גר פה, ולא ידע כל כך, ישראל זיסק שטיפל פה בדברים, הוא התעניין בהיסטוריה החקלאית, הוא התעניין בהרבה דברים של היסטוריה המקומית כאן. והיו לי הרבה שיחות איתו לקראת הטיולים בפעמים ליד חוליקת, ואז הוא סיפר שהוא דפדף ביומנים של חוות, של המנהל עבודה של חוות גנים, כי היום הוא המנהל, רק היא זזה החווה, היא כבר לא פה. ואז הוא קרא שם שלגבי הימים של ערב יום העצמאות שנת 56, שמטוס של קל של חיל האוויר מטיפוס מוסטנג נפל, נפל על גדות נחל אחיש, הנה הנחל, ממש בתוך החווה, בשטחים הצפוניים של החווה. זה מצא ישראל זיסק. ואז הוא התחיל, בוא נתחיל לחקור את זה, לשאל פה אנשים, אף אחד לא ידע. בסוף הוא פגש את שטל. שטל אמר, בוודאי שאני יודע, המשפחה שלי זה בן, אני חושב בן דוד שלו, הוא הטייס דני שנהרג, והוא נפל כאן. ושטל גר כאן, אבל הוא לא קישר שהמקום שבן דודו נפל הוא כאן. זה ישראל סיפר לו שזה כאן. וכך, ואז הוא נתן להם את המפתח לחפש אחרי המשפחה, שהיא משפחה נתניאתית. וככה לאט לאט יצא וצף הציפור הזה, והסתבר שזה דני שטל, ושהוא בלגי במקור, משפחה של יהלומנים. הולנדי כתוב, במקור. אני יודע שהוא הגיע מבלגיה לפה. בסדר, הוא דוק, חרוב חדשים. ולכן הוא קשור ליהלומים של, של, של נתניה וכל זה, ולכן המשפחה שלו הייתה שם. דני השתתף פה בהקמת חיל האוויר והיה טייס קרב, ולאחר מכן הוא חזרה לאנטוורפן, והוא התגעגע לחיל האוויר, וחזר והתגייס לחיל האוויר מחדש, והוא צב בטייסת שישבה ברמת דוד, והיא טייסת של מוסקיטו. זה מטוס לא אמין במיוחד, שבתולדות חיל האוויר שלנו, ולא רק שלנו, ידוע כיודע תקלות, עד כדי נפילות. ודני קיבל את המטוס לטיסות פעלולים, כדי להכין אותו לקראת טיסת ראווה, מה? אקרובטיקה. אירובטיקה, כן. אירובטיקה שלקראת יום העצמאות, שהיה צריך להיות תוך כמה ימים. ואז הוא יצא פה תרגילים באזור הזה כאן, והוא איבד שליטה על המטוס, או שהמטוס בגד בו, והוא נכנס פה בתוך הנחל באיזשהו מקום ונהרג. ישראל פנה לאנשים, החברים שלו שעוסקים בהיסטוריה של המקום פה בסביבה, שאני מזכיר אותם עוד פעם ועוד פעם, מושקו ויובל נאבו, ועוד כמה חברים, וגם ראש המועצה, מושקוביץ אני חושב קראו לו. כן, היה איזה. וכולם סייעו, ובסוף הביאו את האבן הזאת והקימו את היד הזאת לזכרו לפני כמה שנים, ושיפצו את זה במסלול שעכשיו נלך בו, מסלול רגלי שהולך לשלולית החורף של שפיר, שהיא בעצם שלולית החורף של עין צורים, בכניסה לעין צורים, שהיא פרויקט שנעשה בשיתוף עם הקרן הקיימת, תכף נראה, זה פרויקט מאוד יפה, שלולית מאוד גדולה, מאוד יפה. וזה הפך להיות חלק, האתר הזה פה עם הנחל, הפך להיות חלק ממסלול טיולי, לא באים בהמוניהם, אבל איזשהו מסלול טיולי מקומי, איזשהו מאמץ מקומי לעשות מה שאנחנו עושים פה, משתדלים לעשות כולנו באמיתים, ממשהו קטן לעשות סיפור ככל שאפשר, לא ענק, לא מגזם, אבל סיפור מעניין, סיפור שיעמוד בכבוד לצד הסיפורים האחרים, מהסיפורים הקטנים האלה עם ישראל נבנה, בואו. אמן, אמן שלי. אמן. או קיבוץ, אני לא יודע מי, זה ממש כאן זורם, משהו מפחיס. עצרנו פה לא בגלל הנחל, למרות שהוא שווה בפני עצמו בימים רגילים, בלי הדבר הזה, אלא כדי לראות את הגן.
הגשר שעכשיו עבר שיקום, הוא נחשב אתר לאומי. הגשר הזה, כמו שאתם רואים אותו, הוא גשר על יסודות טורקיים יותר דומים, והוא בעצמו טורקי. ואתם רואים פה בעצם את התחזוקה שלו בימי המנדט ועכשיו של מעץ. עד לפני... עד מתי יונה? 90 ומשהו? עוד נסענו על הכביש הזה, על הגשר הזה. טורקי. כן, אני אגיד לך אחר כך איך אני טורקי. ויונה איש האזור? 92, עוד אני חושב. יונה דומה בשנים קשורות, דרך על הכביש 70 ומעלה במים, שאי אפשר היה לעבור את הגשר הזה. 92 היה סבור. אז אתם רואים פה גשר שהוא לשימור, יהיה חלק מאיזה תפיסת פארקית או משהו כזה. זה הערה אחת. הערה שנייה, את הנחל לכיש צריכה חוצה סוללה שאנחנו לא רואים אותה, היום היא לא שרדה בהרבה, של מסילת ברזל טורקית, נדבר עליה בפעם הבאה, שהגיעה מאזור תחנה טינה, שזה היום תחנה מחודשת של כפר מנחם, שהרכבת תחנוך בקרוב, בתוך כמה ימים. יש קשר. ממש חנוכת התחנה מחדש, הוביל פס רכבת טורקי ברוחב 105 סנטימטר, שהוא רוחב לא תקני, לא אירופאי, דרך מטינה, מערבה, בכיוון של קסטינה, עבר כאן. יש קשר, אתה יודע. ליד מסעוד יצחק, וירדה דרך מג'דה דרומה, ואנחנו פגשנו אותה בטיולי נחל שקמה בדיר סנד, את הגשר. והיא הלכה להוג'. היא פרשה משם, חלקה עם פלסטינאי, חלקה הלכה משם להוג'. גם אותה חלק מקטן מהן ראינו באזור אורנר, הסתובבנו ליד עידים, ראינו איזה שריף קטן, הייתה חטיבה בכביש, וראינו גם מהצד השני, מה שאבי ססון, ליד המטה של שדרות, טען שהיא גם שם זה סוללות של הרכבת. אז הנה יש לי גם הקשרים שנקראנו את היום הראשונה, לא נטיב עליה את הדיבור, יאללה בואו נחזור לשלולית ולפיזיות. תודה רבה.